והוא אחד ואין שני, להמשילו, להחבירה, בלי ראשית, עוד בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. בפרשתנו, פרשת עקב, נמצא הפסוק המפורסם, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. הפסוק הזה מהווה אב טיפוס לכל ברכות הנהנים. וכאן יש מקום לעמוד על משמעות של ברכות הנהנים. שתתי, זו גם המשמעות העמוקה של ברכת המזון באיזושהי צורה. מי שעמד על הדברים זה אסם מסובודקה, ובצורה מעניינת בפסקה ממש מקבילה, פרופסור שמואל הוגו ברגמן. שניהם אומרים שהעניין של ברכות הנהנים הוא לא רק להודות לקדוש ברוך הוא, אלא קודם כל לשים לב לרגע המסוים בחיים. על ידי ברכות הנהנים אנחנו מדגישים רגעים שבדרך כלל אנחנו לא שמים לב אליהם. אם אנחנו שותים מים, הרגע הזה יכול לעבור לידינו ולא נשים לב אליו כלל. הרעיון של ברכות הנהנים זה לשים לב לרגע, ומתוך זה גם להודות לקדוש ברוך הוא. מכאן אנחנו מבינים שחז"ל היו מוטרדים מהשאלה של איך החיים עוברים עלינו. אדם יכול לעבור את חייו ולא לשים לב לדופק של החיים, למשמעות של החיים. ועל ידי ברכות הנהנים חז"ל לנו רגעים של דגש, שאנחנו שמים לב לרגע, סוג של קרפי דיים, ואחר כך מתוך זה מודים לקדוש ברוך הוא. ונדמה לי שבהריצה המטורפת של החיים בחברה המערבית בכלל ובמדינת ישראל בפרט, העיקרון של שימת לב לרגע ולא לתת לחיים לעבור לידינו הוא עיקרון מאוד חשוב. שבת שלום.